וואו! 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 אבא! וואו! וואו! אבא, this is the first part. Wow! That is crazy. I just get... וואו! קדימה, משימה חשובה, ביצוע סריקות. קדימה. ביצוע סריקות מהירות בכל הנקודות לדווח. אולי יש פה בלון הגז, תתרחק, יעקב! אולי זה להיות גיבורים ולהיכנס פנימה, תיכנסו פנימה, רונן, כפרה עליך. תיכנסו. יש פה פצועים, אנשים נפגעי חרדה נראה לנו. אני נפגע ברגל אני חושב, תזמינו אמבולנס. אמבולנס בדרך.